שאתה עם הגב, שום דבר לא יכאב לך, לא יכאב. די, נו, שיגעת אותי. כמו שזה היה, ככה שיהיה, בלי שנתערב, בלי שנשנה. אני גיטרה, הרוח מן... לא אחי, אתה לא. הייתה אחת שידעה לעשות קסמים. אני האש וגם המים, אני הים והשמיים, ולא שטן כי רק... לא, אתה לא. חשבתי שיהיה רומנטי, נשב לבד במורד הגאון מתחלקת מועקה. אני אש, אני רוח, לא אחי, אתה לא, אתה לא. שאני רוצה לצאת מעצמי, אני הולך אלייך לאט, אני צור, אבל אני שם מהלב. כן, זה נכון. זה הכל